המטבח, אני רואה היה לנו טחינה גולמית, אז הם אשכרה פתחו את הצנצנת, חומוס לחם טחינה. וכנראה טעמו את זה, לא אהבו את זה, זרקו את זה על הרצפה, ואז גם יש לי כזה שליטה כזאת של טחינה גולמית, שצריך זה, לנקות. היה חצי אבטיח שהיה עטוף כזה בנייר כסף שנשאר לנו, אז אני פתחתי נייר כסף. מה? מי? הילה רוצה לצלם אותה מהצד השני. מתאים להם לראות את זה, איפה הולכים? לא, אלון. כאילו אנחנו בחור איפה. וואי, זה נעים, המים, אמא. ישוע! היה קבוצה של חברים. יושבים פה מה? מים אצל אבא. היה מדליק? שירת קוקולה? יאללה. אני יודעת שזאת בעיקר אומנית. היי, תתן לה נשיקה. עכשיו תתן לה נשיקה. לאבא, למצלמה שאני... עכשיו את רוצה לתת נשיקה לשחר? וזה כלל לי, אבל כל הרש כזה, כל החיים הזה, וזה מקום מצליח, אתה תראה מלא אמנים יותר רבים. גם ירושלים שמעת. תביא לך פעם בנאום. אם את תראה לך תסתכל. אתה רוצה גם הגנה? עכשיו הוא מחזיר, מה אתה חושב? גם הוא לא. איך אני אומרת? כל הכבוד. את יודעת, יש לה את המבט שלך. אבל המבט של... ירוק כחול כזה. אחד לשם. איזה יופי, שולי, שוליקה, בוא רגע. מי עוד רוצה? תשתדל גם. אולי בכל זה? כן? מה איתה? מה איתה? חיינה? שירושוע? זה בגלל הכנפיים. הוא עושה מה קרה. הם עושים ככה, אני כל הערביות. אני אצלם אותם. לא רק לא, אבא. לך תעשה... יאללה, בואו, שלנו. סלפי, מה, באמת? לא מצליח. באמת? ישוע, כן. אני אמעד בגללך. לא. זו הטוענים, אצלנו לא מה. אני נכנסה לכזה שלך. די! די.
ככה בחברים שלך. חברים שלך ימה. איזה מין חיה זאת? איזה מחיר זה. אולי את נותנת לי אחריות גדולה לתפוס את הטלפון. ככה אני יכולה. מי, זו את או אני? שתינו לא מה. אני נכנסה לכזה שלך. די! די. ככה מתלהבים כשרואים בגולן. אי אפשר להתקדם אבל. מה, לא היה קפה בסוף? לא היה לו גז. כאילו מה שאתה צריך בחור.